פרשה הזאת מתחילה בקדושים תהיו. פרשה הזאת דבר על כל הדת בני ישראל. קדושים תהיו. כל יהודי ויהודי מצווה על קדושה. להיות קדוש, להתקדש, להיות נבדל, מופרש מקנייני, מהחומר של העולם הזה. זה לא שאומרים לך אל תעשה. תהיה בן אדם. פחדנו בשבילך להיות מלאך. אתה בן אדם. תשאב להיות בדרגת מלאך, זה כן. אבל מה שנקרא הנהג בהם מנהג דרך ארץ. תעשה מה שצריך, תאכל, תשתה, תישא אישה. אוי ואבוי למי שלא יישא אישה בטענה שהוא רוצה להיות פרוש. כי כבר ראינו שאפילו חזקיה המלך קיבל על זה מברק מהקדוש ברוך הוא שאמר לו, צב אל ביתך כי מת אתה ולא תחיה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אבל תעשה את הכל בצורה נכונה. קדושים תהיו, פרושים תהיו. לפרוש מן העבירה. אתם שמתם לב שבדיוק לא סתם יש סמיכות בתורה. איך שנגמרה פרשת החרמות, איך היא נגמרה? עם כל פרשת העריות שקוראים אותה גם ביום הכיפורים, בצהרי היום, בבנחה, קוראים פרשת העריות. למה? קוראים פרשת העריות, אמרו חז"ל, למה קוראים פרשת העריות ביום הכיפורים העריות? כיוון שהאנשים בתשובה, כדי לעורר אותם על החומרה של דיני העריות, הלב של היהודי פתוח בתוך יום הכיפורים, יזהיר אותם. אז הנה אנחנו רבותיי, פרשת קדושים, במקום ערווה, שם אתה מוצא קדושה. היה קדשה היא בעיניים על הדרך. איפה הקדושה? בעיניים בדרך. כן, לשמור את העיניים, לדעת רבותיי, כל מראה יסב לך רק צער ומחרוב. אנשים חושבים שאם יסתכלו אז יעזור להם. הלו, כל הסתכלות עשה לך רק צער. תסתכל, העיניים רואות, לב חומד, ובסדר, אז אתה רק סובל. אדם ששומר את עיניו, אז הוא יכול ליהנות ממה שיש לו, כי הוא לא רואה משהו אחר, הוא יודע את זה מה יש לו, זה מה שהכי טוב. העיניים נפתחו, מאותו רגע כבר מה שיש לו לא שווה לו כלום. כל זה איננו שווה לי. צריכים לדעת רבותי, קדושה זו מעלה וזה מתנה. כשאדם מתנהג בקדושה, האדם הזה שלב, האדם הזה שמח בחלקו, הוא מאושר ממה שיש לו. גם אם לא יודע איך אשתו תיראה, בשבילו היא הכי יפה בעולם, כי אין אחרת, אין מלבדה. זו היא, וזהו זה. כל הצרות מתחילות כשהעיניים נפתחות, ואתם יודעים, גם אם אישה היא, זה אדם יישא אישה יפה ביותר בעולם. לכאורה. אז אם העיניים שלו יהיו פתוחות, אז הוא ידדה. אולי זו ואולי זו. אני אומר לכם, אני מסתובב, אני עושה חופות, אז אני רואה חתנים כאלה ואחרים, ולא באחד לצערי פגשתי שאומר לי כבוד הרב, אני אומר לו, אתה מתרגש כבוד הרב, תאמין לי, עד עכשיו אני לא סגור. הוא הולך להתחתן, השקיע לא יודע 200,000 בחתונה, הוא לא סגור עליה. מה אתם מתפלאים אחר כך נראה הבית שלו? ממש לא, ממש לא מפליא. עיניו פתוחות, פקוחות, מרצדות, מרגלות, מחפשות, וכל ימיו הוא בחיפוש. אז שמה אתה מתחתן? אם אתה עדיין לא מבין מה יש לך ביד, ואתה לא מבין, מאמין בבחירה שלך, אז אתה מסכן. והוא לא יכול לעולם הרי להאמין בבחירה שלו, כי התאווה שלו הולכת וגוברת. ואם הוא לא שומר את טהרת משפחה, אז הוא בכלל אומלל. כי מי שלא שומר את טהרת משפחה וכל הזמן נמצא במצב שכביכול האסור נעשה לו כמותר, מותרים לכם. למה אני אומר את זה? הייתי לפעמים מגיע להם כמו את כבוד הרב, את זה אתה יכול לאכול, זה אתה לא יכול לאכול. זה מותר לכם, זה אסור לכם. מותר לכם, מותר לכם, זה עכשיו עושה לי עכשיו, עושה לי התרת נדרים. מותרים לכם, שירויים לכם. מה זה לכם? תגידו, אתה צ'רקסי, אתה אינדיאני. מה זה לכם? למה לי, יש משהו שלי מותר ולך אסור, הוא הפוך. אם זה מותר לי, זה מותר גם לך. אם אסור, זה אסור גם לך וגם לי. אתה לא עשוי מדם אחר. או שאתה יהודי, או שאתה לא, אני לא יודע. אבל אם אתה יהודי, אז מה זה לכם ולא לא? לפי שהוציא עצמו מן הכלל, הפתה הקד, שינה ואמר, לא, אילו היה שם לא היה נגהל. ועבור זה עשה השם לי, לי ולא לא. מה זה הקשקוש הזה? עבודה יהודי צריך לדעת. אתה יהודי? הציוויים שהשם ציווה אותנו בתורה זה לטובתנו. ויצוונו השם אלוקנו את כל הדברים האלה לטוב לנו כל הימים. עם ישראל לא קיבלו תורה כדי שיהיו מסכנים בחלילה. אנחנו סופרים עכשיו ספירת העומר, ספירה של ציפייה,
של ייחול. וואו, מתי יגיע היום כמו חתן שמחכה ליום חופתו? כמו, אתם יודעים מה פעם מישהו אמר, יש לי שאלה גדולה, זו שאלה שהרבה שואלים אותה. למה סופרים ספירת העומר 1, 2, 3, 4, 5, 6? הרי ספירה שאני מצפה לזמן שיעבור כדי להגיע, אני סופר הפוך. אני סופר 49, 48, 47, נותרו, 46, 10, 9, 8, נכון? סופרים לאחור. מה אתה פה סופר 1, 2, 3, 4? הרי אתה מצפה ליום ה-50. אז תספור, נותרו 49, נותרו 48. למה אתה סופר 1, 2, 3, 4, 5? איזה מין ספירה הזו? החיילים בצבא יודעים את זה טוב, איך סופרים את זה, אה? 30 יום נשארו, 29 נשארו, 18 נשארו, הם יודעים. הוא מחכה לרגע רק לזרוק את המדים ותן לי לעוף מפה. לא רוצה להישאר פה. אז מה העניין? אלא באמת רבותיי, זה שונה בתכלית השוני. אתם יודעים, אמרנו בתוך אגדה של ליל הסדר, אמרנו, אחד הילדים שאל אותי את זה בשכונה שחזרנו מהתפילה, ילד קטן, חמוד, פירות ככה, תימני. אני הרב, אמרתי לו, מה? אני שאלתי את זה את אבא שלי בלילה, הוא לא יודע לענות לי. אומר לי, אבא שלו, אמרתי לו, אבא שלכם יודע, הוא לא רוצה להגיד לך, הוא רוצה שהרב יענה לך. אמרתי לו, מה? אומר לי, כתוב, דיינו, דיינו, דיינו. אילו מבינה, כי רבנו להר סיני ונתנו את התורה, דיינו. מה שווה הר סיני, בלי תורה. זה משל למה הדבר דומה, אני אומר. אחד אומר לך, תבוא לחתונה, הגעת עד חיפה, נסעת. בסוף הוא לא נתן לך להיכנס וחזרת הביתה בלי לאכול, בלי לשתות ועשית את כל המסלול. טוב, אם הגעת יד לאולם דייני, מה דייני? הגעת רעב, צמא, נסעת, בזבזת דלק, עצבים, פקקים, דיינו, שהוא דיינו. מה זה? בא לשבור את העצמות, שמה שנערתי עד שמה. למה צריך את כל המעבר הזה? רבותיי צריכים לדעת, אילו קרבנו להר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו. אמרתי לו, ילד חמוד, תקשיב טוב. עצם הספירת העומר, עצם 49 היום, עצם הקרבה להר סיני, שעם ישראל הגיעו להר סיני, פסקה זוהמתם. עם ישראל היו ב-49 שערי טומאה. למה כזה בחור? בדיוק בכך חצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים. ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך. אני ולא שרף. אני ולא אחר. למה? למה מלאכים לא יעברו? מגודל הטומאה הגדולה, כתוב בספרים הקדושים, מגודל הטומאה הנוראה שהייתה במצרים, מלאך לא ירד לרדת לשם. מלאך היה יורד, היה מתקלקל מהטומאה שהייתה שם. לא היה מציאות שירדו לשם. ואם היו מחכים עם ישראל רגע אחד, עוד רגע אחד השם היה מחכה, נכנסה לשם שער 50, חלילה, לא יוצאים שם לעולם. בשביל זה גם כתבו בספרי חסידות, לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. מה זה בצקם של אבותינו? בצקם... האדם נקרא בצק, כתוב שהאדם הראשון היה חלתו של עולם. הבצק שלהם לא הספיק להחמיץ, עוד רגע היה מחמיץ, נגמר, שער הנון. מיד השם שלף אותם מחוצה. אז גם בלי תורה, עצם הגעתנו להר סיני שפשטנו מעלינו את כל הטומאה, וקיבלנו את 49 שערי קדושה, גם אם לא היית מקבל תורה, דיינו. קדושה, קדושים תהיו. אז לא היית מקבל תורה. אבל היית מתקרב לבורא יתברך. קרבנו לפני הר סיני, זה קירוב. אז זה דיינו. רבותיי צריכים לדעת, הימים הללו זה לא ספירה לאחור רק שילחו הימים. כל יום אני שמח בו, כי היום עצמו הוא בעל מעלה. היום עצמו הוא בעל קדושה מיוחדת. הימים עצמם הם ימים גדולים ועצומים. ולכן רבותיי גם, יש לנו עבודה רבה בימים הללו. אתם יודעים, קוראים לזה ספירת העומר. מה זה אומר? מה זה אומר? עומר, מה זה אומר? אנשים אומרים, עומר זה תבועה. עומר זה לא תבועה. והעומר הסירית היפה הוא, עומר זה מידה. מידה, כמות נקראת עומר. אמר הרבי מלובביץ' עליו השלום, ספירת העומר, ימי העומר, הכל נקרא על העומר. למה? כי זה עומר זה מידה. צריך עבודה על המידות. הימים הללו רבותיי זה עבודה על העומר, על המידה. שכל אחד צריך לדעת. אנחנו מתחילים לקרוא בשבת את פרקי אבות. כי כדי להתקרב להר סיני צריכים מידות. ואם אין מידות, אז אין תורה. כי דרך ארץ קדמה לתורה. והראיה כשעם ישראל הגיעו למעמד הר סיני, כתוב ויחן שם ישראל נגד ההר. ויחן, לא כתוב ויחנו. כאיש אחד בלב אחד. היו מאוחדים.
וחז"ל אומרים שאם לא היה את המעלה הזאת של איש אחד בלב אחד, השם לא היה נותן להם תורה. אפילו שיעשו את כל המסלול, בורא עולם אומר לך, חבר'ה, תודה, היה נעים, תורה לא תן תורה. אני לא נותן את התורה לעם מפולג. תורה ניתנת לעם מאוחד. לא אחיד, אלא מאוחד. יש אנשים חושבים שהתורה צריכה להיות אחידה. לא ולא! יש כאלה בצבא, עשו נוסח אחיד בתפילה. כל גדולי הדור יצאו נגד זה. מרן הרב עובדיה יצא חוצץ על הדבר הזה. מה אתה בלבל את המוח נוסח אחיד? יש נוסח של אשכנזים, יש נוסח של ספרדים, יש נוסח של תימנים, ואלה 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 ואלה, כולם ואלו ואלו דברי אלוהים חיים. אתם יודעים, פעם יהודי אחד בא לחפץ חיים, ענה בשלום. הוא לא רואה, תגיד לי, מה זה התורה הזאת? זה ספרדי, זה ליטאי, זה חסידי, זה תימני, זה... מה זה, זה נוהג כך? זה תורה אחת, צריך להיות הכל אחד, כולם ביחד. אתם מכירים את אלה שבלבלים את המוח? יאללה, כולם ביחד, אותו דבר, באהבה. כולם נהיים לי יותר גאונים מהגאונים. אתה בלבל את המוח. אתה מבין מה החיים שלך. אמר לו חפץ חיים, תגיד לי, ידידי, אתה שמעת פעם מוזיקה? לא בטח. אתה ראית פעם את ה... את הלהקה, כל חברי הלהקה. מה לא ודאי? מה לא, מה יש שם? יש שם פסנתר, יש גיטרה, יש כינורות, יש חצוצרות, יש נבלים, יש כלי הקשה, טופים. הכינור קולו דק, צלול, עדין, וואו. מנגן על, על, על פורט על נימי הנשמה, וואו. החליל, וואו, יש חליל ערבי, אתה שומע אותו, אתה מתעלף. הסנטור, כל הכלים, והטוף מצד שני, בום, בום, הוא בס, הוא גס. אתה רואה עצמך שכל התזמורת היו כולם רק טופים. היית סוגר את האוזניים ובורע. אתה רואה שאחד יבוא ויגיד, אלה, תעשה כולם ביחד, כולם טופים, כולם כינורות, איזה כינורות, איזה תזמורת זו הייתה? כל היופי של התזמורת זה... פה החליל, פה התקינור, וכולם מתמזגים, וביחד נהיית שירה אחת. אמר לו, זה ככה, כל יהודי שלו את הניגון שלו, לבורא יתברך, את התפילה שלו, אבל ביחד זה נהיה שירה אחת, שירה חדשה שבחוג גאולים, הכל עולה. מה אתה רוצה, אחידות? לא אחידות, אלא אחדות. אתה רוצה שכולם יחשבו אותו דבר? העולם שלנו היה מאוד משעמם. מחשבה אחת לכולם, משעמם מאוד. כמה זה כיף לשמוע דעה של זה ודעה של זה. אתה רואה, זה לקח כיוון כזה. כל כך יפה. מה זה כל הפירושים? הרב, תגיד חידוש. מה החידוש? תאר לך שכל הרבנים אומרים אותו דבר. זה בא חידוש מכיוון הזה, אור החיים הקדוש. ופה אתה רואה בעל ספר באר מים חיים הביא את זה. משך חוכמה הביא את זה. והרמב"ן הביא את זה. וואו, איזה... כל אחד אומר וואו. זה כל היופי של זה. אנחנו לא רוצים אחידות, רוצים אחדות, כן, אחדות. שכל אחד יכבד את דעתו של חברו. תלמידי רבי עקיבא, לא נהגו כבוד זה בזה, לא כתוב שזלזלו. לא נהגו כבוד זה בזה. רבותיי, 24 אלף תלמידים מתו. מפסח ועד פרוס עצרת. עד למד ג' לעומר מתו. 33 ימים רבותיי מתו תלמידי רבי עקיבא, וזה בערך 700 הלוויות ביום, 720 ומשהו הלוויות ביום. דבר יום ביום. אתם חושבים את זה? והיה העולם שמם. אתם יודעים מה חזל אומרים? והיה העולם שמם. כמעט שנשתכחה תורה מישראל. מה? רבותיי, זה כל מעבירי התורה. משה קיבל תורה מסיני, שרה לי יהושע, יהושע לזקנים, זקנים נביאים. מעבירי התורה, הגיע רבי עקיבא תלמידיו, נגדע חוט. כולם מתו. מה? מגפה מטורפת, ובעוד איזה מיטה? בקשה שבכולם באסקרה, בר מינה. זה המיטה הכי קשה שיש, הגמרא אומרת מסכת ברכות דף ח'. למה ככה? שלא רגעו כבוד זה וזה. נו, והיה עולם שמם. כמעט השתכחה תורה. ריבונו של עולם, מה, מה? אתה לא דואג לתורה שלך? אומר הקדוש ברוך הוא, תראה. זה כבר היה בהתחלה, הסכן. הרי מעמד הר סיני, כבר אחרי ספירה של 49 יום, וכל העולם היה מטרת... כל מטרת העולם הייתה התורה, והייתי מוכן לא לתת להם אותה בגלל שאין ביניהם אחדות. שם כמעט עצרתי את זה. אתה רוצה שפה אני אמשיך את זה כשאין אחדות? כמעט ונמחקה התורה חלילה. שבא רבי עקיבא ולקח 5 תלמידים, את רבי שמעון ורבי מאיר ורבי יהודה. וואו, ואז משם התחילה התורה עוד הפעם.
אנחנו בוכים בימים הללו על מותם של תלמיד רבי עקיבא. מה, תמיד שאת הצדיקים נפטרים איך עושים צום? עושים אבל? עושים לא, לא מתגנחים? לא. אבל כתבו המפרשים שזה על חסרון התורה. הרמב״ם, הקדמתו למשניות, אני ממליץ לכל אחד לגלמור קצת את ההקדמה של הרמב״ם, המשניות, זה משהו יפה מאוד. מחכים כל כך, הוא נותן שם יסודות לתורה, יסודות לאמונה, יסודות, מסביר על הנבואה, מה זה נביא, מה זה נביא אמת, מה זה נביא שקר, איך מתייחסים לנביאים, עם כל הנבואה של הנביא, לעולם הנביא הוא אינו יותר גדול מישהו אחר בלימוד התורה, אם מישהו יגיד סברה נגד הנביא, ואם יש רבים נגד הנביא, אין, לא בשמיים, וואו, נותן שם פצצות. והרמב״ם כותב, דע לך שכל התנאים הכתובים בשס, רבותיי, כל השס הענק הזה, שאומרים גם הוא שיהם שס, כל השס הענק הזה, אומר הרמב״ם, יש שם סך הכל 91 תנאים, ובכללותם, ביחד עם מה שמופיעים בברייתות, 123. שמעתם? 123. רבותיי, תחשבו, אם היו לנו עוד 24,000 תנאים, איזה גודל היה השס? לא 123, 24,000. אתם מבינים מה היחס? זה פשוט מטורף. התורה שלנו הייתה ענקית, הייתה הרבה יותר ברורה, יש יותר תנאים, יש יותר הסבר, והתורה הצטמצמה. למה? אומר ברור העולם, אני לא רוצה תורה כזאת. אין שלום? לכו הביתה. אין שלום, אין הערכה, לכו הביתה. לא רוצה אתכם. וחווינו את זה גם בבית מקדש. בית מקדש, איזה גודל, הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. מקור ההשפעות לכל העולם כולו, לא רק לכלל ישראל. והנה הבית הזה רבותיי מתמוטט ומתרסק, ולא האמין צר ואויב כי יבוא אויב בשערי ירושלים. לא הייתה מדינה אחת שהאמינה שמי שיכול לחדור את החומה הזאת. זה היה מקום של ניסים ונפלאות שאף אחד לא יכול להגיע אליו. אבל כאשר עם ישראל, רבותיי, קלקלו את העניין הזה של האהבה והאחווה שביניהם, התקלקלה האחדות, אז הבית הזה חרב, ועד היום הוא לא עומד. בית ראשון שחרב, על שלושה עבירות, עבודה זרה, גילרת ושחות דמים, כל עבירה בפני עצמה צריך יהודי למות עליה, יערק ועל יעבור. החמורות שבתורה, ועל זה הם עברו, 70 שנה, נחרב הבית 70 שנה נבנה. בית ראשון שחרב 70 שנה עברו והוא נבנה. את שיבת ציון היינו כחולמים, כחולמים 70 שנה. מראה בתענית. בית שני, חרב על איזה עבוד? לא עבודה זרה, לא גילוי עריות, לא שפיכות דמים, לא חיללו שבת, כולם צדיקים, לומדים גמרא עם האצבע, ככה עושים. אבל מכניסים את האצבע בעין של השני. שנאת חינם. שנאת חינם. ועד היום, בעוונות הרבים, אנחנו כל שנה יושבים לארץ, ישבו לארץ, זקני בציון, ובוכים ומבכים על חורבן הבית. למה? כי אנחנו לא תיקנו עדיין את המעשה הזה כמעט קרוב ל-2,000 שנה, לא 70 שנה, 2,000 שנה. אתם יודעים למה? כי זה הדבר הכי קשה בעולם, וזה הדבר שהכי חדור אצל כל אחד ואחד מאיתנו, האגו. היום אפילו יש בפלה שקוראים לה אגו. אפילו בפלה קוראים לה אגו. אני והפסיעות, אכפת לי ממך? מה אתה מעניין אותי? אתה שומע אנשים במופיע, מה אתה מעניין אותי? מה אכפת לי ממך? מה זה נוגע לי? אמר פעם אחד, קראנו פרשת מצורה, פרשת נגעים. למה קוראים לנגע נגע? למה קוראים לנגע נגע? כי נגעים זה האדם דיבר לשון הרע. הוא האדם התגאה מעל חברו. על שבעה דברים נגעים באים. על גאווה, גסות הרוח, שזה גאווה, על לשון הרע, על צרות עין, וכן על זה הדרך. כל הדברים הללו יש להם בסיס אחד. אגו, אני. צרות עין, צרות עין. אל תיגע לי בכלים. אל תיגע לי בדברים, זה שלי. אני לא מוכן לתת לך לגעת. אל תאכל משלי, אל תבקש ממני כלום. גסות הרוח, אני, מי אתה בכלל? גס, אדם גאוותן. לשון הרע, מדבר על השני, הוא לא בסדר, אני בסדר. כל הבסיס של כולם זה אחד. נגעים? אם לא נוגע לך, מה שהשני מצטער בגללך, אז השם נוגע בך. זה נגע. נגיעה נתן לך, בורא לך. אופ, הלו. אני פה.
אתם מכירים איזה שילדים רבי ואבא בא עושה? מי שרוצה כף, אחת, עשרה זהב, מנהר כתורת, אבא פה. סקידה לכם לרגע. אז אם אתה רוצה שהוא ייגע בך, זאת אומרת, רבותיי, צריכים לדעת שהתורה מדברת באמת, זה אחד הדברים המפליאים, פרשת קדושים. מי שהיה פותח את הפרשה הזאת, היה מצפה שידברו פה בטח על מאכלות אסורות ועל טבילות במקווה ועל איזה קדושה כזו או אחרת. כן, זה נשמח ודאי לעניין של קדושה, של כל הדברים המדוברים בין איש לאישה. זה ודאי, כל הקדושה הזאת, במקום שאתה מוצא ערווה, שם אתה מוצא קדושה, כן. גדר ערווה, שם אתה מוצא קדושה. אבל אם תשימו לב רבותיי, כמעט כל מה שקראתי לפניכם, לא כמעט, כל מה שקראתי לפניכם זה בן אדם לחברו. קדושים, אתה מדבר איתי על הקדושה, תסתכל למה אתה מדבר איתי פה. קצרי ארציכם לא תחלה בעד צדיך, לעני ולגר תעזוב אותם. אל תשכח, יש גם עניים בעולם. יש כאלה שאין להם מה לאכול. יש כאלה שאין להם מה לאכול. העשיר ישן טוב בלילה. הבטן שלו מסודרת. אני לפעמים לא נרדם בלילה כי הבטן שלו ריקה, הוא לא מצליח להירדם מרעב. יש אנשים בשבילם זה נשמע מדע בדיוני. רעב, יש דבר כזה? כן, יש אנשים רעבים, יש ילדים רעבים. יש דברים כאלה. ברוך השם, בזכותכם ובזכות עוד הרבה יהודים טובים שהצלחנו לאסוף סכום יפה לפני פסח, חלק למשפחות, אשרי העוזרים והמסייעים. איזה זכויות בשמיים, זה הרי לא נתפס. אדם בעולם הזה לא מבין את הזכויות שהוא צובר בגרושים, במאות שקלים בודדים. מה אתה קנית את עולמך? אתה קנית את עולמך, בן אדם. אתה יושב לך בבית ושמח, ובצד שני אותו משפחה שהייתה צריכה להיות חלילה עצובה הלילה בזכותך שמחה. הגמרא אומרת, שאדם שנותן צדקה לעני, אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אתה עשית שלום ביני לבין העני. אתה עשית שלום ביני לבינו, כי אני קובל, פעל הקדוש ברוך הוא בטענה, למה לכולם יש ולי אין? ואתה נתת לו והשתקת אותו, עשית שלום ביני לבינו. אני אעשה לך שלום. אתם יודעים, הרב פלא יועץ, רבי אליעזר פאפו עליו השלום, קבור בהונגריה. היה צדיק יסוד עולם, קודש קודשים היה. אומר רבי אליעזר פאפו, אתה יכול לראות בבתים של עשירים גדולים, דבר פלא. יש להם שולחנות מטורפים. לא השולחן עצמו, השולחן עצמו יפה ויקר, והכיסאות יקרים ודאי, אבל מה יש על השולחן? אין דבר בעולם שחסר בו, אם זה בשר, ואם זה דגים, ואם זה פירות, ואם זה ירקות, ואם זה פיצוחים, ואם זה דגים, מה אתה מדמיין? מנות ראשונות ומנות אחרונות, קינוחים, פיצוחים, גילוחים, מה אתה... כל מה שנגמר בחיים נמצא שם. הכל. הכל יש שם. על דבר אחד הוא אומר, תראה שחסר שם. פתאום בני המשפחה רבים, פתאום פיצוצים בשולחן, פתאום צעקות, פתאום זה הלך, נפגע, זה כועס, זה רב עם זה. אין דבר יותר מציק מלראות כזה דבר בסעודה. אומר, ולמה זה קורה? הוא אומר, הכל אתה יכול לקנות עם כסף. אתה יכול לקנות עם כסף דגים, הכסף יענה את הכל. דגים, פירות, אתה יכול לקנות. שלום לא תקנה עם כסף. איך תקנה את השלום? אתה רוצה שיהיה לך שלום בשולחן בחג? תן כסף לעני, תעשה שלום בין דרך קדוש ברוך הוא, אז גם השולחן צריך שלום בשולחן. אבל תאי, זה המחיר לקנות שלום. כן. לעני ולגר תעזוב אותם, תזכור שיש גם אנשים שאין להם. ותזכור שהשם יפקיד בידך כדי לעזור להם. אדם חושב שהוא בעל הבית כאן, אף אחד כאן לא בעל הבית, כולנו עורכים פה חברים. עורכים של מי שאמר והיה העולם, אני נגירה די יום הענן, שכירי יום, באים טק טק והולכים. תנסה את בשיהות שלך בזמן שאתה שואב בעולם הזה לעשות טוב. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפרו. תנסה לסגל לך דברים טובים. תנסה לסגל מידות טובות דרך ארץ אהבת, אהבת האחר. גם שהוא לא בדיוק מסתדר איתך. אין לכם מושג כמה עבודת מידות הייתה לי בחיים שלי. אבל ברוך השם, השם נתן לי כוחות, ותמיד הייתי אומר, שתוק. שתוק, מי אתה? פקיד של הקדוש ברוך הוא, סתום את הפה, מה אתה מתערב? הוא רוצה שתעביר לו. מי אתה? בסך הכל פקיד, פקיד יכול להחליט. אין לכם מושג כמה אנשים שעשו לי רע, רע ומר. כשהיה מגיע החגים, הייתי הולך ונותן להם כסף לחג.
עם כל הצרות שעשו. הייתי כובש את פניי בקרקע ומברך אותם בברכת חג שמח ונותן להם. היה קשה לי לא להגיד לכם שלא. בפעמים הראשונות, אבל אחר כך עבודה זה נעשה לי יותר מכאן. והרגשתי שאין שום קשר. אין מה לעשות רבותיי, צריכים להבין שבאנו לפה לעבוד בעולם הזה. לא באת לפה לחגוג. אין זה, אני לא אתן לו זה. כך. שלח לחמך על פני המים כי ברוב הימים תמצאנו. אתה לא יכול לדעת. תעשה טובה אפילו עם גוי. לא משנה מי. אל תציק לאף אדם בעולם. תדע לך, שונא אחד יש לך בכל העולם, זה הרבה. בעולם, בגלובוס. אתה פה והוא בזומבבואה. שונא אחד זה הרבה. אוהבים כמה שיש לך זה קצת. שונא אחד זה הרבה. הוא יפגע בחיים אחד. אף פעם שלא יהיה לך שונא. תהיה אתה תמיד בסדר אפילו עם מי שלא בסדר. וכי בגלל שהוא לא בסדר, גם אני צריך להיות לא בסדר. האם ראיתם פעם מישהו אומר, ראית? הוא הולך עם נעל קרועה. רגע, אני אקרא את הנעל. אבל אני הולך עם נעל קרועה. תגיד מה, אתה משוגע? הוא הולך עם נעל קרועה, אתה תלך עם נעל מסודרת. עד רבה, תסתכל ותראה כמה זה לא מתאים ללכת כך. היית מישהו כועס, אז גם אני כועס. אז, בגלל שהוא טיפש, גם אתה תהיה טיפש. אין שום סיבה. הכעס זה אחד שמכה את עצמו. מה זה כעס? נקרא רתיחה. חזל אומרים, לא תרווה ולא תחתה, לא תרתח ולא תחתה. מה זה? לא תרווה ולא תחתה זה אל תשתה. תרווה זה לשון רווי, שטוי, שתה יין. אם תשתה הרבה אתה תעשה עבירות. אדם שחושב שאני שיות העניין, מדרו בו שעה עבירות. לא תרתח ולא תחתה, אל תכעס ואל תחתה. הכעס מוביל את האדם לכל העבירות שבעולם. אז אמרו שכעס, מה זה נקרא רתיחה? ראיתם פעם ששמים מים בפינג'ן. כולם פה התעוררו, שמעו קפה, אה? ברוך השם, קפה מעורר אני רואה. ששמים מים בפינג'ן. אז תראו מה שקורה, המים מתחממים, מתחממים, ופתאום אתה אומר, הכל זז. מה זה? המים מקים את עצמם. שאתה כועס, אתה מרביץ לעצמך. הראשון שסובל בכעס זה אתה. מה אתה? יש כאלה גם מתו במילוי תפקידם, באמצע הכעס, עלה להם לחץ דם, ומתו במילוי תפקידם. נפל, מת. בדיוק. לכן אדם צריך לדעת, הכעס בחק כסילים ינוח. הכעס שורה באיזה חק? של כסילים, של טיפש. תשלוט על עצמך. זו עבודה, אבל היא שווה. גם בריאותית, גם רוחנית. הזוהר הקדוש מה כותב? אתם לא רוצים לדעת. אבל אני אגיד לכם, אפילו שאתם לא רוצים לדעת. הזוהר הקדוש אומר, על הפסוק, חידלו לכם מן האדם אשר נשמע באפו, כי במה נחשב הוא, במה נחשב הוא ודאי. ויילה לברנש, אוי לו לאותו אדם שכועס, אומר הזוהר, למה? אשר נשמה בגין אפו, מה זה? הנשמה מחליפים לו אותה בגלל האף, הכעס. אומר, אם אדם כועס, מחליפים לו את הנשמה, מוצאים לו את הנשמה בגלל שהוא תימא את הגוף שלו, הנשמה שלו יוצאת, ושמים לו משהו אחר, ואומר הזוהר, והלוואי, שימו לב המילים, הלוואי, דבטיובתא, שבתשובה חזקה מאוד יזכה להחזיר את אותה נשמה שהייתה לו קודם לכן. אתם הבנתם? מביא לה לרעיון. כי במה נחשב הוא, במה נחשב הוא ודאי. במה זה עבודה זרה. אז לאן הלכת? מה אתה כועס? אתה מפסיד! שטוק. תנו לכם רבותיי, שמעון בנו אומר, כל ימי גודלתי בין החכמים ומצאתי דופר, טוב, לגוף אלו שתיקה. אתה רוצה לעצבן מישהו? לא, אל תרצו לעצבן אף פעם אף אחד, כן? אתה רוצה באמת לעצבן אותו? שהוא כועס עליך? הוא יצעק ואתה תסתכל עליו רק. הוא צועק ואתה רגוע. הוא צועק ואתה רגוע. תענה כבר! כשאתה תרגע, אנחנו נדבר. אתם יודעים איזה מעצבן, זה שמע פתאום קול כזה עדין, הוא צועק, תשמע, שאתה תהיה רגוע, הכל יהיה בסדר, אנחנו נשוחח, אבל בינתיים אני לא יכול, הברקים והרעמים פשוט פוצצו לי את הטופים שבאוזניים, יש לי אור הטוף, אני מרגיש טרומבון, כבר לא טוב, הכל זז אח שלי. אז כשאתה תרגע, אנחנו נדבר. הרב הרמב"ן, באיגרתו כותב, אומר הרמב"ן, כל דבריך היו בנחת לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס. רבותיי, תתרגלו לדבר בנחת נמוך. אדם שמדבר בקול רם, תשמע, אתה שומע, ישר זה נדלק. תנסו לדבר בנחת, תנסו להתעצבן רגע. תראה, אני אומר לך, אני, אתה לא מצליח לדלק, אתה כאילו צריך, אין גחלים. רק כשאתה עולה בתורים, אתה מתחיל להשתגע.
אח שלי, דברי חכמים בנחת, שמעים. רגוע. גם אם השני כועס, זה לא אומר שאתה... בואו לא, הוא ידליק אותי! תגיד מה, אתה דינמית? מה זה הוא ידליק אותך? מה, אתה גלגול של פצצה? הוא יצעק, ואתה תלחש. לשון רכה תשבר גרם. אתם יודעים מה זה גרם? גרם זה עצמות של חמור, שכל עצם זה כמו בטון. גם את העצמות האלה אתה יכול לשבור. הוא צועק ואתה... שמע, חבל על הבריאות. לא, אתה צועק. פה, פה נרגע. אתם יודעים מה זה עושה לו? בא לו למות. הוא מרגיש כזה מפגר, אבל אם אתה עונה לו בצעקות, מה הוא מרגיש? או, יש משחק. יש פרטנר. אתה רואה רוטוויילר, לא יודע מה זה, הדוברמן, הצד השני, דוברמן, לא יודע מה זה, מה יש שם מאחורה? אתם יודעים, אתמול לקחתי את הילדים שלי לפארק, זה קרה לי בתוך שבוע פעמיים. פעם אחת הייתי ברמת גן לפני שבוע, הלכתי לכיוון בית הכנסת שם, נתתי שיעור שם בחול המועד, ופעם אחת זה קרה לי אתמול. זה משהו פלא. אחד ברמת גן מסתובב עם כלב, כזה קטן, אתה בספק אם נגמרו לו הבטריות, לא נגמרו לו הבטריות, זה נראה לך משהו, בטוח משהו פלסטי. והשני, רבותיי, לא פחות ולא יותר רמסטאפ יש לו ביד. והקטן שכוסה להוא, שבו, הוא שתקר עליו ככה. אני רק פותח את הפה, אני לא אעשה אותו, כאילו זה חטיף כזה, זה לא ארוחה, זה חטיף, כאילו, אכלתי צ'יפס. זה היה כל כך מצחיק וזה. תהיה טופטם, זוז הצידה, מה אתה משוגע? ואתמול ראיתי אותו מחזה עוד פעם. אותו דבר, כלב זאב ענק, גדול, עצבני. אתה רואה איזה אחד, ממש כזה, מה הולך כאן? רבותיי, זה כל כך מזכיר את הרשעים שנובחים על הצדיקים. מה אתה עושה רעש? הוא אפילו לא מתייחס אליך, הוא לא מסתכל לכיוון שלך. כלב נובח והרכבת נוסעת. היו הרבה רשעים בעולם, היו משוגעים? עוד משוגע אחד לאוסף. תמשיך הלאה, אח שלי, התורה תמשיך לנוע. תלמידי החיים ימשיכו ללמוד. העולם ימשיך לעמוד בטוב על ידי התורה, למרות הרשעים. וזה רבותיי העבודה שלנו. העבודה שלנו, רבותיי, בקדושה, זה לא לטמא את עצמנו. אחד הדברים שמטעמים את האדם הכי הרבה זה הכעס. לדעת, רבותיי, כעס זה טומאה גדולה ועצומה. הזוהר הקדוש כותב על הפסוק לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אתה אומר הזוהר הקדוש, הבערת אש בשבת פירושו של דבר, זה עניין בקטע של הסוד, זה עניין של הבערת האש של הכעס. לא להדליק את המראה השחורה, את הכעס. ותדעו לכם, כתוב בספרים, ונשחי גם מביא את זה, עליו שלום, שבערב שבת תמיד תראו, שימו לב, תמיד בערב שבת, ערב שבת, אנשים לא יודעים מה זה ערב שבת, אני חייב לדבר ולהסביר, צריכים ללמוד, לדעת ללמוד לדבר עברית. אנשים אומרים, אני בערב שבת אוכל אצל חמתי, או בשישי, איפה אתה אוכל בשישי? שישי? אני אוכל לבן, מה אני אוכל? מה זה שישי? שישי זה יום שישי, זה יום חול. ליל שבת, או קוראים לזה ליל שבת, כן? אבל לא ערב שבת. ערב שבת זה יום שישי בצהריים, זה עוד לא נכנס שבת. שבת לא נכנסה. ערב שבת, בהכנות לשבת, בערב שבת, שעוד לא נכנסה שבת, אומר הבן ישחי, תראה תמיד, פתאום נהיה ויכוחים בין הבעל לאשתו. והבעל נדלק, אומר הבן ישחי, דען לך, היא לא אשמה. השטן יודע מה גודל השעה הזאת, והוא מנסה בכל כוח להכניס הביתה הזה חורבן. גם אם אשתך צעקה, תצחק. או שתצחק, או שתצא, או שתשתוק, לא משנה. אבל תדע לך, זה לא היא. זה לא היא. היא לא עשתה כלום. היא לא קשורה לעניין. ואותו דבר אישה תדע. בעלך פתאום זרק מילה, לא במקום. להוריד את הראש. להוריד את הראש. הלו. כל גל וגל שבא נענעתי לו בראשי. אם אנחנו נדע, רבותיי, את הסוד של התורה, מלמד את האדם איך לחיות, איך להיות בן אדם, איך לא לכעוס, איך לא לכעוס, איך לא לסבול. כעס זה סבל. כעס זה צער. אתם יודעים, אדם שכועס זה לא נגמר. הוא כעס, עכשיו גם לא נעים לו מה שהיה, אז הוא הולך גם עם פנים חמוצות, וזה נשאר לו כמה ימים. תגיד לי, בשביל מה כל זה? למה?
מה הרווחת? תנו לי רבותיי פעם אחת בחיים שלכם שכעסתם והרווחתם. לא תמצאו אפילו אחת. אם תחפשו מה הפסדתם בגין הכעס, אין לכם מושג כמה. מבחינה בריאותית זה בטוח, חנה נשמתית זה בטוח, מבחינה חברתית זה בטוח. בקיצור, שנפסדת המון המון מניות טובות בגלל שטות. איך אמר מישהו? לכעוס זה להרביץ, להקות את עצמך על טעויותיהם של אחרים. על מה אתה כועס? רגע, יש כאלה גם מתגאים בזה. אתה יודע זה עצבני אני? אבל לך על הזמן, לא תדליק אותי. אתה לא מכיר אותי. אני גם לא רוצה להכיר אותך, אבל. אני לא רוצה להכיר משוגעים. אתה מספר לי שאתה... אתה יודע איזה משוגע אני? אח שלי, יש לי כתובת. אברבנל? יש לי עוד כתובת. גאה? ויש גם בעכו. איפה אתה רוצה? יש גם שלוותה. אתה רוצה? אני אתן לך כתובות. אתה משוגע? לך לי, אני משפט משוגעים. אם אתה משוגע, למה אתה מסתובב בין בני אדם נורמליים? אתה יכול להזיק. אתה יודע איזה משוגע אני? אתה לא מכיר אותי. לא רוצה גם להכיר אותך שני מהיום, לא מכיר אותך בכלל. אני לא רוצה להכיר משוגעים. אני רוצה להכיר אנשים נורמליים. בני אדם מדברים. בני אדם לא מתקוטטים. רבותיי, מי שלא יודע, אדם אילם. הוא אילם, הוא לא יודע לדבר. אלימות, השורש של המילה היא אילם. למה הוא מכה את חברו? כי הוא אילם, הוא לא יודע לדבר. בן אדם צריך לדעת לדבר, לתקשר. יש משהו לא תקין? תגיד. תדבר. גם אתה, מישהו אמר לך משהו, אל תתעצבן. איך אמרת לי דבר כזה? אז הוא אמר לך דבר כזה. אז בוא נלבן את העניינים. אז או שאתה תתנצל על מה שאתה עשית, או שהוא התנצל על שהוא חשד בכלל לשווא. אבל בני אדם אנחנו לא מלאכים, אז טעינו, לא מותר לטעות, רבותיי, אני עומד כאן לפניכם ומודיע לכם נאמנה, מותר לטעות, אנחנו בני אדם. גם משה רבנו טעה. אתה בן אדם? דוד המלך אומר, ואני לצלע נכון. אני נכון לצליעה, נכון לטעויות. נכון, אני בן אדם. אני בן אדם. ובן אדם יכול לטעות. אתם יודעים מה הכי גרוע? זה לא לטעות. לטעות זה לא גרוע. הכי גרוע זה להישאר עם הטעות. הכי גרוע זה לקיים את הטעות, להגיד, מה? לא נכון, אני צודק. אתה יודע שאתה לא צודק. אבל אתה גאוותן, אתה פשוט מפחד להגיד שטעיתי. מה פתאום? תדדדדה, תדדדדה. או, זה חביבי, זה בן אדם מסכן. זה סוג של אנשים שהם מסכנים לעולמי עד. קדושים תהיו, פירושים תהיו, רבותיי תשמעו פירוש נפלא, קדושים תהיו, פירושים תהיו, אם אתה תהיה קדוש, אתה תפרוש מכל השטויות, אתה תבין שאין בעולם הזה על מה להתעצבן בכלל. העולם הזה רבותיי זה ילדים, ילדים גדולים. כשהוא ילד הוא רב עם החבר שלו על ג'ולות, על גוגויים, ואתה בתור איש גדול מסתכל, מה, תגיד, על מה הם רבים המשוגעים האלה? גוגו! אתה ראית פעם ילדים? הוא יכול להוציא חבר שלו את העיניים בשביל גוגו. בוא הנה זה גוגו, זה יצא ממישמיש, אני אבין לך עוד 10 מישמישים. לא, הוא לקח לי ואני אשבור לו את העצמות. אתה מסתכל ואתה אומר, בוא נה, משוגע. אבל עם מבט קצת יותר קדימה, אתה רואה שאתה משוגע כמוהו. אנשים רבים על שטויות של העולם הזה, בטירוף. בשנאה, במוות, במוות בעיניים, באכזריות, אש יוצא להם מהעיניים. על מה? על מה אתה רב איתו? על מה אתה שונא לאחיך? לא תשנא את אחיך בלבביך? זה איסור דאורייתא. מה אתם חושבים שאנשים שלא לומדים מוסר יכולים לתקן את עצמם? בחיים לא, הוא יישאר עקום, הוא יכול ללמוד תורה ולהיות עקום. אתם יודעים, לפני שלושה שבועות. כן, שלושה שבועות. התקשר אליי איזה אבא, אמר לי, הלו, כבוד הרב, הייתי במשרד, זה לפני בין הזמנים, לפני שהתחיל בין הזמנים, כבוד הרב, אני רוצה לבקש ממך, תעשה לי טובה, אמרתי לו, מה? סיפר לי, השם יצילנו, הבת שלו בתשע נפטרה, השם ירחם, המחלה. אמר לי, איזה ילדה, איזה... אתה יכול לבוא לדבר? יהיה ציבור ויזה תגיע. איפה זה? במודיעין. תראה טוב, אני אבוא. וזה היה בדיוק יום ראשון, היום הראשון של בין הזמנים. הכנות לפסח, בלגן. יאללה, אני אלך. צריך ללכת. נסעתי למודיעין, ואני בטוח מי שדיבר איתי, זה בן אדם חילוני. אני מגיע בסוף, זה לא מודיעין, זה קריית ספר. נכנס לבית כנסת, אני רואה איזה 150 אברכים שכנזים, ואני בא לדבר מולם.
זה כולם הראיות, תותחים כאלה, לומדים כל היום גמרא, וכולם מסתכלים עליי ככה, כאילו, יאללה, מה אתה עושה פה? מה אתה יכול למכור לנו? עכשיו, אני באתי בחליפת קראטה לחילונים. עכשיו, אני רואה את אלה, הורדתי את החליפת קראטה, לבדתי חליפה של אדמור, אמרתי, טוב, נבוא מהצד החרדי. אני אין לי בעיה, אני מסתכל על הציבור, אז אני מחליף את הכלים, אני נכנס עם כלים חדשים. טוב, התחלתי לדבר איתם על כמה מעלת לימוד התורה, כמה גדול הלומד תורה, כמה הובלל מי שלומד תורה ולומד מוסר. והבאתי להם זה מ-18 חזית, טה-טה-טה-טה-טה, הבאתי להם תגרה, הבאתי להם זה, והתחלתי לדבר על בן אדם לחברו. קיצור, רבותיי, 1:20 אני מדבר, ואף אחד לא עוצר אותי, ואני לא שם לב אליי. ואני רואה כולם ככה. סיימתי, יצאתי החוצה, ניגש אל האחד, אברך, אני אומר לכם, ל-48, נראית שפיץ, תותח. כבוד הרב, כן. שתי נגיד לך תודה רבה. היא לא רגיל לדברים כאלה במקומות של חרדים. זה חרדים. סיימת, חזק וברוך, יתראות. אמרתי לו, מה קרה? למה, על מה תודה? אומר לי, תראה, יש לי בעיה עם השכן שלי. והייתי בטוח שאני צודק. ואשתי אמרה לי שיש לי צרות עין. ואני אמרתי לה, מה פתאום? אבל היום כשבאת לדבר פה, היא צודקת, זה צרות העין שלי. שמעתי? רציתי להגיד לך תודה, וואלה, אני הולך להתפייס איתו. אמרתי לו, תקשיב, קודם כל אני רוצה להגיד לך שאתה גיבור, זה שאתה מודה על האמת. דבר שני, אתה גיבור שאתה מספר לי את זה. דבר שלישי, אני רוצה להגיד לך תודה רבה שבשבילך היה שווה לבוא לפה. אני רוצה לומר לכם, זה משהו מטורף. אתה יכול ללמוד תורה, להיות בתוך סוגיות, אבל מתוך הסוגיות אתה נותן גם זוגיות, אתה מבין? זה סוגיה עם זוגיה כזה. חצי סוגיה, חצי סוגיה. הלו! גם מי שלומד תורה צריך מוסר ויותר מכולם. צריכים להבין. אם אנחנו לא נבנה את עצמנו נכון, ולא נדע להיכנע, ולא נדע להתפשר, ולא נדע להיות חברים, ולא נדע להיות אוהבים, רבותיי, כשמחו לוקח את התורה, זוכח לפרצוף, אומר, לך! את תלמידי רבי עקיבא הענקים האלה! רבותיי, אתם יודעים מה זה? כולם תנאים, 24,000. כל אחד מהם יכול להיות מת, להגיד לו, קום, קום, אתה מפריע פה בדרך, קום, לך הביתה, הוא הולך הביתה. והשם הוריד את כולם. על מה? לא כתוב שזלזלו זה בזה. לא, חלילה. לא נהגו כבוד זה בזה. כל אחד לא כל כך החשיב את תורתו של חברו. לא נהגו כבוד. זה היה מספיק. אז אני שואל, איפה אנחנו אוחזים? כמה אנחנו צריכים להבין מה זה מעלה של כל מצווה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, שמחושים קדושה, זה דבילות קרח וצומות ארוכים, כמו שכותב הרמח"ל בהקדמתו, אומר, אנשים מטורפים, חושבים שמי נקרא קדוש וטהור, מה זה זה, זה כל זה תלוי בסיגופים, אומר, דברים שאין הדעת סובלתם, אומר, שטויות ואבנים. קדושה! פירושה של דבר דבקות בבורא יתברך. קדושה, פירושה של דבר, כל מצווה שאתה עושה אתה מתקדש. כל מצווה אתה מברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. על נטילת ידיים. אפילו שנטלת ידיים, זה קדושה. הגמרא אומרת, והתקדישתם והייתם קדושים. והתקדישתם זה מים ראשונים, נטילת ידיים לסעודה, והייתם קדושים זה מים אחרונים, אחרי הסעודה. זה קדושה. שקידשנו מצוותיו של להדליק נר חנוכה, זה עוד קדושה. להדליק נר של שבת, זה עוד קדושה. לגמור את העלל, עוד קדושה. להניח תפילין, עוד קדושה. קדושה, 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 קדושה. יהודי! ייחודי! אתה מישהו אחר. אתה לא כמו כולם. הגויים יודעים מה זה יהודי. אתה יודע מה זה ברכה שאתה מברך? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. ברכה אחרונה. שכן מברכים ברכה ראשונה, ברכה אחרונה, איפה היא? אני לא מברך. מתי הוא יברך? ברכה אחרונה. דיין האמת. הוא יברך. שהוא ימות, יברכו עליו. למה אתה מברך ברכה אחרונה? לא רגיל. מה זה לא רגיל? חייבים לברך, אח שלי. תברך. אתם יודעים, אור החיים הקדוש, זכותי הגן על כל ישראל, היה רבי חיים בן עתה, היה ענק שבענקים. קודש קודשים היה. עד כדי כך היה קדוש, קידש את עצמו בצורה כזאת, שהוא היה הרי בדורו של הבעל שם טוב הקדוש. הוא היה בחינת נשמה של משיח, וזה מבחינת רוח. אז האור חיים היה מדבר עם הוא היה בכלל במדינות אירופה, הבעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל, הבעל שם טוב זכר ינקו ישראל, וזה היה בארץ ישראל. אז הוא שאל אותו, תגיד לי, אנחנו יכולים להיפגש? אם ניפגש, נביא את המשיח. אמר לו האור חיים הקדוש, אתה עושה עליית נשמה. אמר, היה אומר הבעל שם טוב הקדוש, כשאני
עולה, בעליית נשמה, אור החיים כבר יורד. זה לא מה שאנחנו חושבים, עולה, יורד, זה דרגות רוחניות, אנחנו חושבים שפה מעליות, זה לא, זה דרגות רוחניות. אז הוא אומר, תראה, אם שאתה עושה עליית נשמה, ואני עושה עליית נשמה, אתה רואה את כולי שלם, אתה תוכל לפגוש אותי. אבל אם אתה לא רואה את כולי שלם, חסר לך משהו, תדע לך, אל תנסה לפגוש אותי, כי לא תצליח. אמר לו, אני לא רואה, אני רואה הכל חוץ מהרגליים. אמר לו, אם ככה, אל תנסה לפגוש אותי בחיים שלך. והבעל שם טוב ניסה. נסע בים, היו שערות כמעט טבע, פעמיים. עד שהוא אמר, חבל על הזמן. ואותו יום שנפטר אור החיים הקדוש, אמר הבעל שם טוב הקדוש, אמר, קבע הנר המערבי. הוא ידע, באותו שנייה. אמרו לך, אתה יודע. אמר להם, אורחם עכשיו נפטר. אמרו לך, אתה יודע. אמר להם, תדעו לכם, יש דבר שנקרא סוד שלהבת הנר. בנר יש סוד, בשלהבת של הנר. יש עוד יודע אותו רק אחד בדור. עכשיו קיבלתי את הסוד הזה. הוא היה אצל אור החיים, אך שהוא נפטר, זה הגיע אליי. וגדולי הדור הזה באותו הדור אמרו, הלוואי שנצליח שהנשמה שלנו תהיה קדושה כמו הגוף של אור החיים הקדוש. שמעתם? מפחיד. אור החיים הקדוש, יום אחד, היה איזה יהודי אחד, קראו לו אברהם סספורטס, זה היה השם שלו. הוא הלך קנה איזה שדה, מערבי אחד. בשדה הזה היו מעיינות, נובעים מים, הם משקיעים ושותים איזה מים קרים, ופלא פלאות, זה היה שווה. הון. היהודי הזה... קנה את זה, שבוע, שבועיים, כל המעיינות מתחילות להיעלם, התייבשו המעיינות, יבש המעיין, קצת צעילן. כל העצים מתחילים להתייבש, עוד רגע הוא מפסיד את הכל. אמרו לו, לך אצל אור החיים הקדוש. הלך. כן, יבוא יהודי, בכבוד, שם, מה? מה שלומך? רבנו, באתי לטענות בפניך את צרתי. מה יש לך? אמר לו, אני אברהם סספורטס, אני קניתי את זה. אמר לו, יפה. בינתיים שהוא מדבר, היה שם על השולחן כוס בקבוק, ג'ריקן של מים קרים וכוס. מזג לעצמו כוס מים, שאל את הרב מה אני יכול, אמר לו בכבוד. מזג ושתה. לא ברח. הוא אומר לו, חיים, אתה יודע, היה לי זה, קניתי והתייבשו לי המעיינות. אמר לו, חיים הקדוש, אני יודע למה. אתה שותה בלי ברכה. אתה גזלן. הגמרא אומרת, מי שותה בלי ברכה נקרא גזלן. אמר לו החיים הקדוש, תראה כתוב בפסוק, ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. שאבתם מים, אומר הפסוק, יצא לך שאתה שואב מים בססון. ברכות שתיים, ברכות שהכל וברכות שניים, איך הוא אמר שמה? ברכות ברכות שהכל בורא נפשות. אז הוא אמר לו, בקיצור, עשה לו שמה, אמר לו, אם זה יהיה, אז יהיה עם העיני הישועה. המעיינות היא זה, תקפיד לברך, אני מבטיח לך שהמעיינות יחזרו. אבל המעיינות נגמרו. הוא הלך הביתה, היה הקפיד לברך, כל המעיינות חזרו לנבוע. זה אומר, שהקדושה שורה מכל סביבותיו של האדם. איך זה היה לפני זה אצל גוי? וזה נבע. גוי לא חייב. אבל כשזה מגיע ליד שלך יהודי, אדוני, אתה צריך לדעת. כל מצווה שאתה עושה, כל ברכה שאתה מברך, כל דבר זה קדושה, כל עזרה לזולת. אתם יודעים, מצוות שבן אדם וחברו הם קצת מזולזלות, למה? אתה לא מרגיש בזה כזה מצווה. יש, אני מניח תפילין, אני מרגיש, זה קדושה. חבר שלי, מה זה? זה חולין זה. לא! כל יהודי זה בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה כתוב בשולחן ערוך יורה דעה, הלכות יציאת הנשמה, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה. כל אחד מאיתנו יודע, בר מינן של לבו ולא יש, אם חס ושלום אחד משבעת הקרובים שלו נפטר, צריך להתאבל וצריך לעשות קריאה. מי זה שבעת הקרובים? אביו, אמו, אחיו, אחותו, בנו, ביתו ואשתו. שבע. זהו. זה השבעה שיש להתאבל עליהם. עושים עליהם קריאה. אבל לא הרבה יודעים שזה מדובר בגדול. אבל בקטן יש עוד משהו. אם יהודי נמצא בשעת יציאת נשמה בר מינן, אפילו של יהודי אחר, לא משנה שהוא לא קרוב שלו, חייב לעשות קריאה. שימו לב לשון של שולחן ערוך, מרן השולחן ערוך. שכל מי שרואה ביציאת נשמה חייב לעשות קריאה, כי יציאת נשמה של יהודי דומה למי שרואה ספר תורה שנשרף. שמעתם לשון שולחן ערוך? וזה לא משנה, זה יהודי הכי פשוט בעולם. אתה מבין מה המדרגה של יהודי? זה ספר תורה. אז תבין שאתה צריך לכבד ולהעניק ולתת ועזרה. וכל מה שיש, חסד, מה שצריך, זה הכל נכלל בפנים. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, שכשאנחנו מקיימים מצוות, בין בן אדם לחברו, בין בן אדם למקום, רבותיי, זה הכל שלמות אחת.
כי שני התורה, התורה בשני עבריה, שיש לנו שתי לוחות הברית, מצד אחד זה בן אדם, מרקוץ אחד וחמרו, זה מצומדות, הן מחוברות אחת לשנייה. אין שום צוזה ביניהן. תזכור, השומרת מצוות השם מתקדש, מתעלה ומעלה את העולם איתו, וזוכה לשפע, העולם הזה והעולם הבא. ותזכור עוד דבר. האומלל, המסכן, הנגרר אחרי הרחוב, וגונדה דילה, וכל העוזרים שלו, הנגרר אחרי כל השטויות של העולם הזה, שהם באמת לכאורה ורודים ומנצנוצים ונראים וואו. אח שלי, הוא גומר ומסיים את העולם הזה לא טוב. לא את העולם הזה, ולא את העולם הבא. אני מספר מרן הרב עובדיה יוסף על איזה אבא אחד שהולך כל בוקר, קם מוקדם, שתיים בלילה, הולך למקווה, ומקווה היה קרח, זה היה בארצות אירופה, היה טובל. והולך לבית כנסת ויושב ולומד כל הלילה, ואז מפלל נץ, מסיים את התפילה, לומד, ואז הולך לעבודה. ככה יום יום. היה לו בן, בן 12, עקשן כמו פיל, תפרד, אין דברים כאלה. הוא הבא הבעיה בכוונה קם שקט שהוא לא ישמע אותו. לילה אחד האבא קם, והילד שמע והתעורר. אבל לאן אתה הולך? הולך, הולך. לאן אתה הולך? הולך, תשאל. לא, לא, לאן אתה הולך? לא, תשאל, אמרתי לך. אבא, אתה מכיר אותי, אני לא אעזור אותך, לאן אתה הולך? אני אבוא אחריך. הולך למקווה, זה קר שם מאוד. גם אני בא. מה אתה בא? זה מקווה, אתה תקווה למוות, אתה משוגע? אני בא. אתה לא בא, אני בא. טוב, תבוא. אל תדאג, אתה תגיע לשם, אתה תכניס את הרגל, אתה תיבח הביתה בלי נעליים. בסדר? הגיעו למקווה, אבא רגיל, הילד בא? זה עקשן זה, אמרו, אתה תתפשט, קר פה משוגע. אני טובן. הוריד את הבגדים, שם את הרגל, נהיה כחול. היי, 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 יורד גוד רגל, היי, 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 הגיע עד הצבא, טובל עוד צביל, כשהוא יצא, אומר לו, אבא שלו, אתה רואה? זה ההבדל בין הרשעים לצדיקים. הצדיקים בהתחלה צועקים, היי, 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 כואב, קשה, מלחמה, ולבסוף, היי, ואז הרשעים בהתחלה, היי, ובסוף, היי, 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 ואתה, זה מתחיל בהיי, וזה מתחיל בהיי. הלו, אח שלי, אתה בהיי? כדאי לך להתחיל להבין, שמי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, מרוויח את חייו, את חיי בניו, בנותיו, אשתו, וכל דורו עמו. אומלל ומסכן אותו האיש, רבותיי, שילך בעצת חטאים. אשרי האיש אשר לא הלך, אשרי האיש אשר לא הלך בדרך חטאים, מושב ליצים לא ישב. לא הולך, לא ישב, לא עמד, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יגם בלילה. רבותיי, בהמשך, לא כן הרשעים, כי מקמות אשר תדפנו רוח. על כן לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים בעדת צדיקים, כי יודע אדוני דרך צדיקים ודרך רשעים תובד. דרך של הרשעים הולכת ונעלמת. הנה תראו, ברוך השם, יש כל מיני עכשיו, כל מיני שמועות זה פורש מהממשלה, וזה פורש. עד מעט הממשלה הזאת תתעדה מן העולם, בעזרת השם. עשו רעש הרבה זמן, עשו יותר מדי. קלקלו בתוך כמה חודשים, מה שצריך לתקן, אני לא יודע כמה שנים, החורבן שהם עשו. אבל בעזרת השם עוד מעט הם יעופו. אתם יודעים, לפני... שמעתי שהיום גם עוד איזה אחת רוצה לצאת מהכנסת. לפני שבועיים, הייתי בביתו של מרן, הרב יצחק יוסף, שם ישמור אותו. קבענו אצלו פגישה והגענו אצלו, ברוך השם, ישבנו איזה 20 דקות עם הרב, דיברנו. היה פגישה נפלאה, וכשירדתי מהבית שלו, באנו לנסוע, אז הייתי עם הבן שלי, והיה שם אחד מהחבר'ה שלנו, אז הוא אומר לי, הרב שם את הלב מי בא, אמרתי לו, לא, אמר לי, אמרו לי שהרב יש לו פגישה, בשביל זה הרב במהר כשהגענו, אז הוא מהר, אז הוא אומר לי, זה הייתה פה עכשיו, נכנסה אל אבידית סילמן, אז כל הרבנים עכשיו מעודדים אותה על מה שהיא עשתה, תראה מה זה בן אדם קונה עולמו בשעה אחת. על בן אדם אחד, רבותיי, עומדת ממשלת שמד. והיא קנתה את עולמה. בם! פתאום זרקה אותם. ולאט לאט, עוד אחד מקבל שכל, עוד אחד מקבל שכל. בעזרת השם יתברך, ככה, נקווה שזה, הממשלה הזאת תחלוף. איך פגש אותי היום יהודי באור יהודה? כבוד הרב! הוא אומר לי, כבוד הרב! השם עושה את העבודה לביבי, אנחנו צריכים להתפלל של ביבי, אנחנו צריכים להתפלל למשיח, יא מהבול, ביבי צריך להתפלל, אנשים לא נורמליים, פלל על ביבי, ביבי בפרסית זה סבתא, אני פלל על סבתא שלי, מה אתה מבלבל לי את המוח, אני מתפלל מחות השם, מחות משיח, ביבי, עשו ממנו משיח, אנשים לא נורמליים, די, קבל פרופורציות כבר, תפסיק את זה בשטויות, ביבי עם כל הכבוד, בן אדם חילוני, מה הוא, בסדר,
מה היה יותר טוב בזמנו? תעשי לי טובה, אנחנו גם כן בולבלים על כל המוח. רבותיי, המצב בכל העולם הוא חורבן. לא משנה מה שלא יהיה, המצב הוא חורבן. אנחנו צריכים גאולה. המצב הוא לא טוב. כאילו שבזמנו של ביבי לא היה מחבלים, ולא היה שטויות הכל בלבולי מוח. אני לא מאמין באף אחד. רבותיי, אני מאמין רק בדבר אחד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. נקודה. בזה אני מאמין. ואני מאמין שמה שמשיח צריך לבוא כל רגע. אני מחכה שהממשלה הזאת תעוף ותתעדק כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. ברכשו חוט הרישה בגרירה, בעשן תכלה. לא, תעלה באוויר, תעלה. ואנחנו נראה במלכות השם, נזכה לגאולה שלמה. ותמלוך אתה השם לבדיך. גאולה שלמה, אמיתית, שאנחנו נכיר את הקדוש ברוך הוא. כולם ידיעו אותי למקטנם ועד גדולם. נזכה בעזרת השם יתברך לראות פני משיח, תזכה לנו מרב ימינו. אמן ואמן.